התברברנו. אולי פעם אחת תשמע בקולי ותפתח מפה. אוקיי. מתי כבר מגיעים, משה? רגע, אני בא! פה, מצרים. כן. משם יצאנו אחרי שקיבלו 10 מכות. נכון. פה, הר סיני. כן. פה, באר שבע, ואוניברסיטה בן גוריון. רגע, רגע, אחי, מה אוניברסיטה? זה יקרה עוד מלא זמן. על מה אתה מתבסס? נבואה. גם לי קצת. אני רואה שיש להם שם גם נסיך חדש. מבוא, אתה יודע? נבואה. שיהיה לכולכם חג פסח שמח. Happy Passover. חג שמח. חג שמח.